טוב, אוקיי. אז הרבי כותב היום, יום היום, שכשיבוא המשיח, אז יראו כולם את המעלה של ההודעה, של מול ההבנה. כתוב בפרשה שויגש אליו יהודה. מי שלא לומד את הפרשה בפשוטו של מקרא, לומד את זה קצת איך באקטואליה שלה, יהודה מסמל את את האמונה, לשון מודה, אני מסכים. ויוסף מסמל את ההבנה. עכשיו, ויגש אליו יהודה, התורה רוצה להגיד לנו שהדרגה של יהודה, של אמונה, שאתה חי בתוך אמונה, לא כל כך מתוך הבנה, זה יותר עוצמתי מאשר דרך כשאתה מבין דברים. לכן, התלמוד, ההבנה, וההבנה הגדולה ביותר, היא מוגבלת. כמה אתה יכול להבין? מוגבל. האמונה היא דבר בלתי מוגבל. וזה בעצם, לכן אומר רבי, שמלך המשיח, מהי התפקיד שלו? להסביר לנו את העניין שההבנה, ההבנה היא בגלל שהיא מביאה לידי מעשה, שהמעשה זה האמונה, אז בעצם זה לא המטרה, הדבר העיקרי זה האמונה. האמונה שאנחנו מאמינים בביאת המשיח, היא הרבה יותר עוצמתית מאשר כשאדם מבין, צריך את המשיח, כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ומטרת בריאת העולם זה מטבע הקדוש ברוך הוא להיות לדירה בתחתונים, וכל ההסברים הקבליסטיים והחסידיים למטרת בריאת העולם. אז האמונה בביאת המשיח היא הרבה יותר עוצמתית, כי האמונה היא דבר שמביא אותך לבלתי מוגבל. האמת היא שזה לקוח ממאמר שהרבי הקודם כתב בשנים שהוא הגיע לארצות הברית, והוא הסביר במאמר הזה למה שמשיח יבוא משבט יהודה ולא משבט יוסף. הוא צריך להיות מחובר לשבט יוסף, הנה אנחנו נוכלים בהפטרה של השבוע, אבל המשיח יבוא משבט יהודה, כי יהודה מסמל את האמונה. זה ביום יום. בספר המצוות לומדים עדיין בתומה וטהרה, היות שזה חוזר על עצמו, אנחנו משתדלים ללמוד לפחות משהו, רעיון אותו, ברעיון הזה, איך שזה ביד החזקה. אז ביד החזקה, הרמב״ם כותב, שכדי שיהיה דבר מטמא, אז לומדים היום, תומות של פירות. אז צריך להיות שאמרנו אתמול כבר, שהפירות צריכות להיות שיעור מסוים, וגם צריך להיות שנגע במים. שהם יגיעו במגע עם מים. למדנו אתמול, מה זה, איזה מים, איזה נוזלים זה נוטפת וזה לא. אז יש פה עכשיו שאלה בשיעור. האם הקליפות של הפרי הם חלק מהשיעור? או האם הקטע, העוקץ הזה שתופס את הפרי לעץ, הוא חלק מהשיעור? או לא? אז יש פה כל מיני דיונים מעניינים שעל זה מדומדים היום ברמב״ם. בתפילה, אנחנו בתפילה בקטע של בן אשרי לאהובה לציון, יש קטע שאומרים למנצח בפרק חף בתהילים. אז מה זה למנצח? למה בחרו דווקא שלקחו את הפרק הזה והפכו אותו ינחה השם ביום צרה וכל הסיפור? אז דיברנו כבר אתמול וששום בנושא הזה קצת, שבעצם הקדוש ברוך הוא בא ואומר לנו, דוד המלך אומר לנו את זה, שהקדוש ברוך הוא יענה לנו כמו שענה יעקב, ביקש ענינו ביום צרה. הקטישה הזו, הצרה שהאדם עובר, הוא בעצם בשביל שנגלה את השמן שבדבר. אז זה על המצח ביום צרה. אנחנו אם ירצה שמחר נסביר יותר את הפסוקים הבאים של העסק, אבל שיהיה לנו יום טוב, בשורות טובות. היום זה יום הספרים, חג הספרים, ה' בטבת.
אז כשהרבי ביקש שכל אחד יקדיש, יקנה איזה ספר, יוסיף לו לספרייה שלו עוד איזה ספר, או יוסיף למי שרוצה לעזור בספרייה של בית חב"ד, יכול לעזור לנו, יקנה עוד איזה ספר לבית חב"ד. שיהיה יום טוב, בשורות טובות, העיקר זה שנזכה לגאולה מיד.